בוקר טוב, מסכת יבמות, דף נ"ב. הגמרא דנה באדם שעשה בעילה ומאמר, קנה. שואלת הגמרא, פשיטא שקנה, דקניה בביאה. אלא אם האם בעל בלא מאמר קנה. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת אם בעל בלא מאמר קנה? הרי למדנו שלוקה. אומרת הגמרא, מכת מרדות, מרדות מדרבנן. האמת היא שזה לכאורה לא כל כך ברור, מה השאלה לוקה, לוקה כלוקה, וקנה, קנה. מה אומרת, דרב מנגי דמן דמקדש בביאה. כלומר, זה בפשטות משמע שהגמרא הבינה שלוקה מדאורייתא, ולכן הגמרא כאילו שואלת על הקנה. אבל תוספות אומר לו, שגם אבא מן הגמרא הבינה שזה מדרבנן, ובכל אופן שאלה את זה. אז באמת סתם יש להעיר למה גמרא שאלה את זה. אבל בשורה התחתונה מביאה גמרא רשימה של פעולות שהן חוקיות, אבל חכמים תקנו שהן לא יהיו תקינות. דרב מנגיד מן דמקדש בביאה. למה רב מנגיד מן דמקדש בביאה? בפשטות, בגלל שיש בזה פריצות. יש כאן דבר מדהים. זאת אומרת, התורה אמרה שפעולה מסוימת היא מותרת, היא אחת מהשלוש דרכים שבהן אישה נקנית, וחכמים לא רק שהם אמרו, אנחנו לא ממליצים לעשות את זה, אלא חכמים באו ואמרו, שמי שיעשה את מה שהתורה אמרה שאפשרי, נלקה אותו. זה דבר מדהים, שצריך לשים לב אליו. שלפעמים אנחנו באים ואומרים, איך אתה אומר שדבר כזה וכזה הוא לא בסדר או כן בסדר, הרי מהתורה זה מותר. נו, אז מה מהתורה זה מותר? העובדה שדבר מסוים מותר מהתורה עדיין לא אומר שהוא בסדר. כי יכול להיות שהוא נכנס לקטגוריה של מה שאמרו חכמים, שמי שמקדש, מי שמקדש בביאה, שזה יהיה, שיהיה חייב מלכות. סתם דיון מרעניין, מרתק באחרונים, מה קורה באדם ש מקדש בביאה, ובדיעבד התברר שהעדים היו פסולים. אז תכלס הוא בעל, אבל הוא בעל, והקידושין לא היו קידושין. האם זאת הגדרה שכל פעולת ביאה של פריצות עליה הם תקנו, או דווקא אם הפעולה הזאת הייתה תקפה, ואם הפעולה הזאת לא תקפה, אז לא. אז יש לזה דיונים שלמים באחרונים. סתם ככה, נפקא מינה, למשל, אם אדם מחתן בארץ היום, כידוע מי שמחתן היום בארץ, שלא במסגרת הרבנות, אז הוא עובר על החוק, והוא צפוי למאסר של שנתיים לפי החוק. מה יהיה הדין אם אדם יערוך נישואין לזוג שעל פי הרבנות לא מוגדר כיהודי, כי הגיור הוא לא גיור של הרבנות. האם הוא יהיה חייב על פי החוק שנתיים? כי לכאורה הנישואים האלה הם לא נישואים, זה סתם בדיחה. טוב, זה רק כדוגמה להראות את הדילמה הזאת גם כאן. האם הכנס הוא על מעשה קידושין בביאה? או על הפריצות, ואם זה על הפריצות, אז מה אכפת לי אם הקידושין תפסו או לא. הגמרא ממשיכה ואומרת שהוא היה מלכה גם על מי שמקדש בשוק. אין איסור לקדש בשוק, גם אין איסור לקדש בלי שידוך. ובכל אופן, הוא היה מלכה על זה, ועוד רשימה ארוכה, ומאן דדייר בבי חמוה. תוספות מיד אומר, אנחנו סמכינן הנהר די. דאמרי, בחולו לא מנגיד רב, אלא המן דמקדש בביאה. דבשל סופרים, הלא חכם מכן. דברי תוספות לכאורה צריכים ביור. נכון שאנחנו הולכים אחרי המקל, אבל גם אם אנחנו לא מלכים על זה, זה עדיין לא אומר שזה מותר. מתוספות משמע, שמי ש... שמהרגע שאמרנו שזה לא... לא מלכים על זה, אז ממילא זה גם יכול לשמש כבסיס להיתר לעשות את זה, שזה חידוש גדול. לא הייתי אומר את זה ללא דברי תוספות, אבל ודאי שגם תוספות אמר את זה בגלל האילוץ שהיה לו, כי המנהג בשל, כנראה בשל הדוחק שהיה באירופה, המנהג היה לאפשר את זה. עוד נקודה אחת מעניינת היא פירוש המילה שידוך. הגמרא אומרת שמי שמקדש בלי שידוכים, אז גם אותו היה מלכה. מה זה שידוך? אז ההסבר הפשוט של המושג שידוך, מוכר לנו, זה בעצם לחבר. קישור ועירוב, כך אומר הפרי מגדים, בשם הארוך. אבל מאוד מעניין מה שכתוב ברן. הרן אומר שלשדך פירושו של דבר, לעשות שקט ושלווה. כשכתוב, ותשקוט הארץ 40 שנה, ושדוחת ארה.
ככה אישה מגיעה למרגוע נפשי ולשקט כשמשתדכת. כמו שכתוב, מומצנה מנוחה אישה בית אישה. אז אם כן, מצאנו פירוש חדש למושג שידוך. לשדך מישהו זה להביא לו מנוחה ושלווה. מכאן החובה הגדולה והמצווה הגדולה לעסוק בשידוכים. שלום, שלום.